פעם היה הרב ורטיימר, הרב ורטיימר, הוא היה שר בממשלה לפני 200 שנה, ותמיד שם היה מלחמות בין היהודים לגויים. היו אומרים לו תמיד, וואלק אתם היהודים גנבים, תמיד אתם יודעים איך ככה לעבוד עלינו. הוא אמר להם, אתם רוצים שאני אראה לכם פעם אחת ולתמיד מה ההבדל בין יהודי לגויים? אמרו לו, אין בעיה. הוא אמר להם, אבל תעשו מה שאני מבקש ממכם. עשו סעודה למלך, כל האוכלים, כל המשקאות, כל הזה, הכל היה שם. אבל הוא אמר, להזמין את מי? להזמין את כל הגויים שיש במדינה. יהודי אחד לא להזמין. אין בעיה, כל הגויים מגיעים, יושבים בסעודה, וכתוב שם שלטים, בציווי המלך כולם חייבים לאכול עם מזלגות. טוב, כל אחד מגיע, יושב במקום שלו, ומה הוא מחפש? הוא מחפש את המזלג. אבל מה הוא רואה? אין מזלג. עכשיו מה, הוא יאכל עם הידיים? יש ציווי מהמלך שאסור לאכול עם הידיים. אז מה עושים? אז המלצרים אומרים, נא לחכות, כבר יגיעו המזלגות. ההוא מחכה, כולם מחכים למזלגות, ואז לא פחות ולא יותר, המלצרים מגיעים, ולכל אחד הם מביאים איזה מזלג? באורך 1.5 מטר. מניחים לכל אחד בכבוד, כך תאכל, כך תאכל. במשך שעתיים כולם ישבו, שולחנות ארוכים, אסור לאכול עם הידיים, ומזלג 1.5 מטר, אף אחד לא יכול לאכול, אז האוכל נשאר על השולחנות, והמזלגות, וכולם הלכו הביתה רעבים. נגלה אחר כך מה קרה? היהודים מוזמנים לאכול. בבקשה, בכבוד, בציווי המלך, לאכול רק עם מזלגות, ואז המלצרים מביאים לכל אחד מזלג, כל אחד נדעם, רואה כזה מזלג ארוך, אבל לא עובר רבע שעה, וכל האוכל לשולחנות נגמר. איך יכול להיות? אלא מה? כל יהודי הכיל את היהודי שממולו עם המזלג הארוך, הופ, הופ. למה הגויים לפני כן לא עשו את זה? כי גוי לא מסוגל לחשוב, מה, אני אכיל את השני? הוא יחנק ולא יאכיל את השני. אז תמיד בן אדם שרוצה להיות שמח ומאושר כל הזמן, מה הכי חשוב? תמיד תחשוב על השני.